מביאים אותי לעוד יחידה ולעוד יחידה ולעוד יחידה, מתזזים אותי בצבא, ואף אחד לא לוקח אחריות, אף אחד לא מטפל בי! ואני מתלונן! אני צועק, אני משתין בלילה מפוסט טראומה! הוא בא אליי ואומר לי, למה הרגת אותי? למה הרגת אותי? אתה יכול לפקד ככה ביום אחרי שיש לך ימים כאלה? אתה יכול לאכול? אתה יכול בכלל להסליח בחיים? ואני הייתי מועמד לטייס, והייתי בפרויקט חוות שלוש של מודיעין, היה לי מוטיבציה הכי גבוהה מגולני, אחרי טירונות, הלכתי לגיבוש היתת. רק לתרום, רק לתת. כל המשפחה שלנו תרמו בצבא. עגלת רזון שהוציאה את הטנקים מהתעלת סואץ, רזון של משפחה שלי זה אח של סבא שלי. קראו לו מר חלוץ. אתם פה בזכותנו! יש לכם עוד משהו להגיד? כי הנתונים שאתם מציגים הם שטויות! שקר. את יודעת את זה ואתה יודע את זה. וגם אתה יודע את זה. כולכם, פה, כל המערכת כשלה.